אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. יאללה כדורסל, מכבי תל אביב, בצהוב, באדום, זוהי גלבוע גליל. מתחילים עם כדור ראשון, כדור אדום, כדור של האורחת. בוא שלום. עוד עכשיו אחרי בולדווין, כל הדרך. הנה השלשה הפנויה של היליארד, וגם הנקודות הראשונות במשחק. היליארד מצטרף. שוב פנוי, שוב מרים, שוב קולע, הנה פסק הזמן של בית הלחמי. בפינג פונג זה טכני, לא עוד אין. קר עכשיו, מנסה להכפיל את העניין הנקודות של האדומים, זה לא קורה, בצד השני שלושה מול אחד, איזו מסירה של וייד בולדווין! והקהל על הרגליים, עוד לא התחלנו. פרקט עלה אחרי פסק הזמן, היליארד עכשיו עם עוד חטיפה, אם הוא עוצר לעוד שלשה, אפשר לתת לו את כדור המשחק. יואו! עוד איזו הצגה. חמש שלשות בחמש דקות. לא, זה קל מדי, קל מדי. אתה חייב להיות קצת אגרסיבי מכבי תל אביב. היה סרור, עושה את הטעות, ויפתח זיו עם השלשה השביעית של מכבי תל אביב ב-70% ברבע הזה. זה הרכב של קטש עכשיו, קולסון וג'ון די מול זיס. איך הוא מתחמק מהחסימה, הוא הופך הפוך מהחסימה, ואף אחד לא בא לעזור. כשאתה גם לא מצליח לרוץ, והקבוצות של הראל בית הלחמי בדרך כלל הם רצות, אבל איך תרוץ אם אתה מקבל כל התקפה סל? איזה כדור נהדר של גיא פניני. זה אומר שבקצב הזה האדומים יסיימו על 40 את כל המשחק. יש להם 4 שניות להתקפה הזאת, מישהו חייב לעשות נקודות. סוף, סוף, ראונד. אולי עכשיו נקודות? זה לא קורה. מה, הסקור הזה על המסך, על המסך שלכם מימין למטה, כבר יותר מדי דקות, בטח בכל מה שקשור לנקודות צהובות. זה יקרה בעוד 5 שניות של כדורסל, זה יקרה אם קאר יעשה כאן נקודות, עושה, ומוריד את הקבוצות להפסקה עם 16 הפרש. מסירה רעה של קאר, מנקו קורא את זה נכון בדרך לסרור, והנה סורקין יסיים את זה ככה. יופי, התכחזית במעבר, הולך על הפואנטה הבטוחה. זה האיש שעוד לא הגיע, לואיס, נכון? הוא לא בקו הבריאות, מה שנקרא, וויליס. הנה הגיע. כן, לצלוף הוא יודע. יש לו ידיד נהדרת. אם אנחנו נעשה את העצירות ונשחק הגנה כמו שאנחנו יודעים, אנחנו לגמרי במשחק. איך עושים את העצירות האלה? הוא קודם כל מבקש מהשחקנים לבוא בעזרות הרבה יותר מתואמות בהגנה ומעבר לזה. הוא יכול לקלוע מבחוץ. ופרנקס שהשלים את זה מבחינת הכלייה. קר, חותך, פרנקס, חד ספרתי, 9 זה ההפרש. רק 5 הפרש, היליארד. איפה ההיליארד של תחילת המשחק? עכשיו מחליף ידיים, באוויר. היידה, היליארד, ביד ימין. 3 דקות וחצי לסיום הרבע השלישי, זהו קר, 2 עליו, פרנקס חופשי, מעדיף את פרנטס לידו. שוב פרנקס, עכשיו הריט השלשה, ותלף! יש לו את זה, קיבל ביטחון מהסלים בפנים. 3-9. היליארד, היליארד עכשיו עם שני סלים נהדרים. 2 מטרים וסנטימטר, פרנקס. את הרבע הזה בסערה עם 3 שלשות מאז נעלם. הנה קאר, סוף שעון, 3 לזרוק למספר 3 על הגב, הולך חזק. גול, שחקן. כדור אחרון, בולדווין רואה שיש הבדל זניח של חצי שנייה אולי בין השעונים. שתי הפרעות לתת, נראה מתי ירצו אותם. סורקין! וצועק על קאר, אנד וואן פה. פייטון וויליס היה חייב ללכת לסורקין עם שתי הפרעות לתקת השבעין, שעם בריימו הוא לא יגיע רחוק והוריד, אתה יודע, אותו מבחינת הדקות ומבחינת הרוטציה. רומן סורקין, פעולה יפה מאוד. מרגיש את המגע. זוכר שדיברנו על בריימו שהוא כאילו מתנמך עם הזמן? עד לו הביטחון, לונדון פרנטס. עם 1 מ-8 מהשדה. זיס! היי זה זיס! זיס! צריכה נקודות עכשיו, החבורה באדום. יפה מאוד, פרנטס. אנקו נרדם שם, ופרנקס מוריד ל-10. ידע ש... קוסובו, לא? קוסובו, קוסובו. שבוע שעבר היה פה עם נגד באר שבע. תרשום. ברטולומיאו, ככה פנוי. אבל איזה יופי, בולדווין מתנפץ את ההגנה. שחקן 3-3 מצטיין. והקהל, אתם יודעים, נדחוף אותו עכשיו לנקודות. נכבד גם שלשה של מנקו. 20 הפרש. פתאום. 3. זהו זה.
רבע שלישי אחד מצוין של גלבוע גליל, זה לא מספיק מול מכבי תל אביב. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל